האורח הבא שלי הוא באמת אחד המוזיקאים הכי מוכשרים והכי מוערכים בארץ, אתם מכירים אותו מלעיתים כמו חתול מפלצת ואמריקה ורד מעל מסך הטלוויזיה שלי, זה האלבום החדש שלו, נקרא פורטיס משולש, קבלו את רמי פורטיס! לימדת אותם את זה. שלום, שלום, כבודו. אהלן. פעם ראשונה שלך פה כבוד גדול. כן. וברוכים הבאים. תודה רבה. חזרת משוודיה? חזרתי משוודיה. משוודיה. כן, אבל מחופש, לא הופעתי משוודיה. חופש, בסדר. מה עשית בשוודיה בחופשה שלך? אשתי נסעה שם לאיזה כנס לשאת דברים. כן. ואמרתי, וואלה, פעם אחרונה זה היה לפני 20 שנה עם מינימל קומפקט. אתה יודע, ניגנתי בלהקה ועשינו סיבוב. ואז היה בחושך, זה היה חורף. כן, זה נכון, זה עובד ככה בשוודיה, זה חושך מצרים, עכשיו זה הקיץ וקרה לי משהו הפוך, 30 מעלות, שוודים כמו כלבי ים שאתה יודע עולים על הסלעים, או כמו שעושים אצלנו מנגלים, אתה יודע, ליהיה תנועה, הם הורידו את הבגדים ונשכבו בכל מקום שאפשר, אתה יודע, לתפוס קצת שוודים. ואתה בטח נורא הצטערת מלראות שוודים ושוודיות ערומים. שוודיות, יותר היה טוב. אני אמרתי לאשתי, אני הלכתי ככה, אתה יודע, גם בתור ישראלי, הם לא נועצים מבטים, אני כל זמן הייתי כזה. זה היה מביך ביותר. הדבר הכי מדהים אבל בעניין של הקיץ, זה שאני התעוררתי בלילה הראשון, צועק. שמש, אנחנו ישנים כבר שעות, ואז אשתי אומרת, תגידי, הטמבל, אתה לא רואה ששלוש וחצי לפנות בוקר? כן? שמש. אז אתה יוצא לג'וגינג בשלוש וחצי לפנות בוקר? לא, זהו, את הג'וגינג אני עושה, זה ספיד ווקינג. מה זה ספיד ווקינג? זה הולכים נורא מהר. זה אנשים שמתעצלים לרוץ, מה זה ספיד ווקינג? אני אגיד לך, אני קודם כל כבר לא בגיל של לרוץ כל כך, ואני כזה אומר, וואה, הברכיים חוו לי וכל הדברים האלה, וספיד ווקינג זה עושה את העבודה. זה עושה את העבודה. תאמין לי, אתה רוצה לנסות איתי, זה מתיש מאוד. יאללה, סוף התוכנית, אתה ואני מרצליה, אתה לא גר בתל אביב. מה שנחמד זה שעשיתי את זה במפרץ כזה מדהים של סטוקהולם, עם מלא עוד פעם בלונדיניות הולכות איתי בבוקר. כן? אני בטוח שזה היה כיף גם לבלונדיניות, אבל אני בטוח... לא הסתכלו עליי אפילו. כן? ספיד ווקינג זה מחליף את התחביב הקודם שלך? כי אתה היית בסימולטורים. מה פתאום? ספיד ווקינג זה לא תחביב, זאת עבודה. זאת עבודה. ברור. ורק בבוקר, בשש בבוקר, התחביב של הסימולטורים זה מדורג, זה חשוב. יש משפחה, מוזיקה, סימולטור. האיש הוא מטיס מטוסים, מקצוען, זה סימולטור, לא מטוסי קרב. לא, אני מטוסי נוסעים. חס וחלילה, אני לא... כן, אתה פציפיסט, אנחנו יודעים את זה. מטוסי נוסעים, ואני אספץ. זה לא איזה ועדה פה של האום עכשיו, אתה לא צריך, אני לא בית משפט ספרדי, אני לא... מטוסים בארץ זה קוניטציות רבות, אתה יודע, לא... כן? כן? מישהו צריך לעשות עבודה קשה. זה עושה לי נורא נחמד, זה כמו לדוג. בואו תסביר לנו את האנלוגיה הזאת. אני אסביר לך למה. טייס אני לא יכול להיות. יש לי חבר טייס באלעל. כן. ויום אחד קלטתי שאף אחד לא ירצה לטוס איתי, מפני שתאר לך שאני אקבל התקף חרדה. זה טיפה בעייתי לטייסים. נכון. זה לא... וזה אני אומר, לא נפתחים הגלגלים, אני מתחיל לבכות. אתה מבין? כאילו, מה אני יכול לעשות? רק לבכות. בגלל זה אני עושה מוזיקה ואני לא טייס. נכון, ולא מתי סימולטורים שמטוסי קרב, כי גם מזה אתה יכול לבכות, אני מבין. גם זה בכלל אני רע במישהו בטעות. אני מתי סימולטורים, אני טייס וירטואלי. זה יפה מאוד. רוצה לדבר על האלבום החדש? בשמחה. תתחדש, מזל טוב. תודה רבה. 1, 2, 3, פורטיס משולש. זה אלבום ראשון שנקרא יער ישראלי, ואז אלבום שני נקרא חזלש, ואז יש סידי שלישי, הוא נקרא חימושיני גיגי. לא, חימושני גיגי, לא חימושיני. חימוש, אני שמעתי את כולו. זה ג'יבריש כאילו. זאת מילה מומצאת לחלוטין, זה שם של מישהו שהמצאתי, אני אוהב נורא להמציא שמות, והחימושני גיגי הזה, אני התחלתי לכתוב אותו כבר לפני הרבה שנים, בטורים שעשיתי עם סחרוף, הייתי... סליחה, מזהה להם את השכל עם סיפורים איומים ונוראים, חימושני גיגי וחצוציין וכל מיני יצורים בלתי אפשריים, ולא היה לי סיפור. לא. אבל בסוף נהיה לי סיפור בזה, בגלל שהחברים שמקליטים איתי את התקליט, אמרו לי, מקליטים את חימושני גיגי. אמרתי, אבל זה לא מסודר, אמרו לי, לא, מה שיש לך, נקליט וזה יסתדר. וכתבתי את הסיפור הזה לגמרי בתוך כדי ההקלטה. יפה מאוד. יפה מאוד. וזה סיפור שלא צריך לקחת אותו ברצינות.
לא לוקחים את רוב מה שאמרת כאן היום ברצינות, זה לא... אבל אין ברירה... גם הספיד ווקינג והסימולטורים, אנשים לא עכשיו. הם לא לוקחים את זה ברצינות, אבל לא תהיה להם ברירה, זה נופל בצד השני. זה נכון. ידידי, הבמה שלך, גש להופיע. תודה רבה. על הבמה, רמי פורטיס, מתוך האלבום החדש שלו, פורטיס משולש. ב-21 ביוני הוא יופיע בלורנס בר באשדוד, ב-26 ביוני במועדון זאפה בתל אביב, רמי פורטיס. שנים רב